שלום חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור ביוטיוב מתחילה, והיום, מהו שם השנוי במחלוקת שקורל וסרג'י רוצים להעניק ליורש העצר? אתם תופתעו, וגם היינו בהשקת מטומטמת 3 וגילינו עם מי ולמה הסתבכה בת חן סבק בצילומים. תנו לי בפתיח. היי חברים, כיף שהצטרפתם, ואיוש גם לירדן ויזל האופנומרית, שלא מבינה רמזים, והיא ממשיכה להתעלק לי על הפריים ועל החיים. דבינה, לא מבינה, אבל רק התחלנו, כבר אתה רוצה לריב? אם אחר כך תעשי תיסו לך בשידור אצל אופירה, אז כן. טוב, ממש, לגמרי. דרך אגב, יופי של האוטפיט, ממש חתן בר המצווה שלנו להיום. אתה מוכן? תמיד. אוקיי, שים לב דוד, סרג'י רוברטו, בן זוגה של קורל סימנוביץ' המהממת. עם הכל המהמם לא פחות. לגמרי. הוא פרסם באינסטגרם את הפוסט הבא, בו הוא קורא לתינוק שבדרך מתוקה. אז זו תינוקת, זה לא תינוק. יופי, דוד. הבנת שזו בת. אז אם הם עדיין לא החליטו על שם, תמיד אפשר לקרוא לה ירדן. אני בעד, מעניין איך זה התגלגל בברצלונה. טוב, אז מרעיונות וילדים למשהו אחר לגמרי. הסדרה ששיגה מדינה שלמה מטומטמת. נכון, חוזרת לעונה חדשה באות, שאומרים שהיא אפילו יותר מטורפת מהקודמות. כתבתנו נועה בונה הלכה להשקה אקסקלוסיבית כדי לפגוש את שחקני הסדרה ולהביא את הטמטום למטומטמת. טוב, זה די מתבקש. בואו נראה. היוש אנשים, אני כאן בהשקה של ההונה השלישית של מטומטמת. יש פה גם את החבר'ה מהעונות הקודמות וגם כמה פרצופים חדשים שמצטרפים לעונה השלישית שעולה ממש בקרוב בהוט. באנו לעשות קצת שמוזינג וכמובן לשאול שאלות מטומטמות. בואו נתחיל. את אל תסתיר את הטילון, זה בסדר, אתה יכול לאכול. אתה יכול בכיף, זה רעיון, באווירה טובה, חברית, תהנה. זה מה שחשוב. תגידי, אז מי בעצם יש לו הכי הרבה רוח טמטום על הסט? מי המטומטם של הסט? משה. בת חן, מה זאת אומרת? בת חן. אז תגידי, שאלנו פה כמה מהחברים, מי מנהיג את רוח הטמטום על הסט? וכולם אמרו, בת חן, בלי לחשוב. באמת? כן. אז לכבוד הוא לי. קרה לכם מקרה, משהו נגיד, מטומטם מול הרשויות בחו"ל? מה תצרו אותנו? בקפריסין? כי צילמנו כאילו סצנה. כן, אז צילמנו סצנת נסיעה שלי ושל מוקי, ועכשיו אנחנו מצלמים סצנת נסיעה, אז שי והעוזרת בימה יושבים בבגאז', ומסתבר שבדרך לשדה תעופה מישהו ראה אנשים נכנסים ויוצאים מהבגאז', ודיווחו על חטיפה, כי יצא ששבוע לפני כן נחטף איזה ילד, הרימו מסוק באוויר, פתאום הגיעה המשטרה ועצרו לנו את הצילומים. האם יצא לך לעשות משהו מטומטם, נגיד, בחול מול שוטר? האמת שכן. בת חן ואני טסנו לברלין, ובת חן שידלה אותי להיכנס למטרו בלי כרטיס, 20 שניות, ונתפסנו. עצרו אותי פעם על נגינה בשעה מאוחרת באמצע בנקוק, ולקחו אותי לתחנת משטרה, ופעם שרפתי חדר בבית מלון בטעות בחול. ישרתי נר על שידה. ברוח הסדרה מטומטמת, יש לך איזה כישרון מטומטם, hidden talent, שאף אחד לא יודע עליו? בטח, אני יודע לעשות ציפור בצורה כזאת, תגיד. הרגשתי לרגע בג'ונגל. אני מעצב שפמים. אני יודעת להוריד צ'ייסרים בלי ידיים. קודם כל, פזילה בעין אחת. Show us to the camera. אני יודעת להקפיץ את הציצים. Damn. אבי, אני בדיוק מקפיצה את הציצים. אני יכול לגעת עם הלשון באף. שנייה רגע, זה הפריק שואו האמיתי. נמוך מאוד, נמוך מאוד הרעיון. אנחנו רכילות הכי ירודה עצובה. אז עכשיו יש לנו כמה שאלות באמת מטומטמות, באמת ממש... פוטיפור של הטמטום. ממש טיפשות מאוד. באיזה שנה? בסוף לא התרחש באג 2000. 2000. ב-2000. כמה זמן ארכה מלחמת ששת הימים? תזכרי. ששת הימים! האם יש מילה נרדפת למילה נרדפת? מילה מקבילה? כמה קבוצות מגיעות לשלב הפיינל פור? שלושה. אוקיי, פור. חמש, מאלה ש... מי הסיר עוקב ממי? אני כבר אין לי כואב. אייל מאופירה, אופירה מאייל. קודם אייל מאופירה. זה היה אייל קודם מאופירה. אייל הוריד, ואז אופירה נורא התעצבנה ואמרה, סליחה? מה שאני עשיתי בשבילו? מי אוהב אותך יותר ממני? מי מצחיק אותך כשאתה עצובה? יש לי שני ילדים מתוקים. הם גם מעצבנים אותי, מצחיקים אותי, מרגשים אותי. גם התשובה היא ארכדי דוכין, אחרי שריגשת מדינה שלמה. השלים את המשפט. זה רק אני הפאוץ' וה... ריזלה שלי. זה רק אני הפאוץ' ו... החום של ישראל! מישהו יודע את זה פה! ומה אני זוכה? תהילת עולם. ואת הכי פחות מטומטמת למטומטמת.
זה גם משהו. גם משהו. אם הצלחתי בחיים. תראו את העונה, די, תראו את העונה, מספיק. מה, עשיתם ספוילרים? מלא, מלא. טוב, אז אחרי כל הסקר שוק עם כוכבי מטומטמת, עולה המסקנה שאני הכי מטומטמת כאן, מחזירה את השידור בחזרה אליכם. אוקיי, תודה רבה לקאסט של מטומטמת שירח אותנו יפה, ולמי שהתגעגע ללירוי, נספר שהעונה החדשה של הסדרה זמינה לצפייה רק ללקוחות אות, וביום ראשון יעלה פרק כפול לאות פליי. טוב לדרנים, תעשו קצת ראש. ירדן ויזל, רומי גיאור, אל זיבי, והתוספת החדשה והלוהטת שלנו להיום, האיש במסת השריר, אייל ברקובר. תקשיבו, קודם כל, כיף להיות פה, יש פה אנרגיות מדהימות. הפאנל בחיים לא היה כל כך לוהט, אייל. ועזוב שהבנות פה כאילו פצצות. וואי, וואי, וואי. מקשיבים לי פה חלום. טוב, אז בגלל שאייל חדש בקבינט המומחים הצהובים שלנו, אני אחזור על החוקים. יש לנו שלושה נושאים ודקה אחת בלבד לכל נושא. ונתחיל מהראשון, סלבס ורבנים, רבנים וסלבס. או, מעניין, מעניין. הזמר של ישראל, עומר אדם, ממשיך להתחזק ולא עושה צעד בקריירה בלי אישור מערב. לאחרונה הוא גם מופיע בפני קהילות של רבנים עם שירים חסידיים, גם ליאור נרקיס סיפר שנעזר ברבנים כדי להתגבר על המשבר בזוגיות עם אשתו ספיר, והשיא... השיא זה שאייל גולן כושף. לגמרי. הרב מאיר סלטי, הבסטי של ציפור אהרון, שטען בזמנו שדודו אהרון כושף על ידי בת הזוג שלו, טוען עכשיו שגם אייל כושף על ידי דניאל גרינברג, מדובר באותו רב. טוב, זה ממש מפחיד כל נושא הכישופים האלה. אני לא מאמינה בזה. אז תגידו, מה אתם אומרים? הסלבס המצליחים במדינה עלו על הנוסחה? הרבנים הם באמת סגולה לאריכות הקריירה? עזוב, אני חייבת להגיד דבר אחד. עומר אדם, הקהל היחידי, שהוא עכשיו כובש ומגיע אליו, ולדעתי האחרון במדינה, זה החרדים, ושומרי המסורת והמתחזקים, והוא פשוט עכשיו עם השירים החדשים שהוא הציע, מה, נאי, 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 עם הפרדה בין השני לא, גברים. לא, לא, לא. זה עדיין חפלה, זה עדיין חמאה. לא, לא, לא. חברים, שימו לב שעומר היה לו את הקטע שהוא עשה את השיר הזה שכל מצד הגאווה פתאום הוא לקח אותם תחת חסותו. אין, עומר הוא כולם. ועכשיו זה כל המתחזקים למיניהם תחת חסותו. בקיצור, עומר אדם גאון. עומר הוא איתו. תקשיב, רגע, מה היה על חושב? אני חושב מכרה שזה טרנד. מגניב, שעכשיו כולם, יש להם את הרב שלהם וזה, זה טרנד, זה במודה, זה מגניב. בקיצור, אנחנו לא נראה לך בקרוב אצל אחד הרבנים. לא, לא, לא. נראה לי פשוט שזה עניין של אמונה, יש כאלה שמאמינים יותר, יש כאלה שמאמינים פחות. אבל את האמת זה... שמעת אותו, אני מאמין בעצמי, וזהו. לא, וזה שלמה, לא מכווין אותי, אבל... זה השריים. בואי, זמן שתשתוק. אוקיי, ולנושא הבא... רגע. אם אנחנו מדברים על הנושא של דניאל, ואייל, יש לי משהו להגיד, כי הצלמתי איתה לפני כמה ימים את הקמפיין של סקופ, אז אני רוצה להגיד שהיא לא מכשפה, היא חמודה. ואתה לא כושפת. לא כושפתי, אני לא מאמין בכישופים, ויש לזה הסבר מאוד קל. אייל גולן, מאוהב, רוצה לבלות איתה קצת יותר זמן, אז הוא משאיר... אייל גולן או אייל ברקובר? לא, אייל ברקובר עדיין לא. זה אני משאיר לתוכנית הרווק, זה עדיין לא. אייל, נגמר הזמן, אני לא יודע, הוא מקבל הנחות. בקיצור, השאיר את כל האנשים בצד, כי הוא רוצה להיות איתה יותר, וזה עוד מעט יעבוד. אוקיי, ולנושא הבא, ברקובר, אני בטוח שזה ידבר אליך. לפני כמה שבוע דיברנו על היוטיובר איטילנוש והתגובות הנוראיות שמקבלת לתמונות החושפניות שלה באינסטגרם, אבל היא לא היחידה, יש גם את אורין ג'ולי ויש גם את גל גברם, שעדי ליאון החליט שהביקיני שלה זה עניינו ונכנס בה בפון. ואז היא גם נכנסה בו בחזרה. לגמרי. בקיצור, מאז שדיברנו על זה כאן בתוכנית, קיבלנו מלא פניות של צופים וחשבנו על זה. למה גברים שמעלים תמונות פרובוקטיביות לא מקבלים משחרות כאלה? האם מדובר בשוביניזם ברשת? סליחה, מה עם מייקל לואיס? הלו? כן, סרטון עם הבקבוק. רומי, אנחנו מד אז מייקל לואיס, רגע, בואי נשאיר אותו בצד. בקיצור, אוקיי, רגע, אני רוצה להסב את תשומת לבכם למשהו שאתה, אייל, העלית לא מזמן באינסטגרם. שימו לב. וואו! עכשיו אני יכולה להגיד, בואו, הבמה כולה שלה. רגע, אייל, האם נתקלת בתגובות נאצה על הסרטון הזה? אז אני אגיד לך מה אני חושב, יש שוביניזם. אני לא מקבל אף פעם כמעט תגובות רעות. אנחנו ב-2020, די עם הדעות החשוכות האלה, גברים ונשים, אנחנו שווים. אבל גברים לא מקבלים, זה בדיוק הקטע. נכון. אתם מעלים את זה ולא מקבלים כלום. אבל נראה לי, זה נראה לי מפגר. ונשים מעלות את זה, ומקבלות תגובות כאלה, וזה באמת, אין איזה שום הצדקה. וזה מפגר. אז למה את באמת חושבת שכשאילנוש מעלה סרטון פרובוקטיבי, היא מקבלת הודעות נאצה, וכשהוא מעלה סרטון, הוא לא מקבל. אני לא חושבת שאפשר להשוות את אילנוש לאורין ג'ולי ולגל גברם, כי זה ממש לא אותו תוכן. אוקיי. אבל בנוגע לאייל ומייקל
לואיס? רומי, באמת לדבר. אנחנו נשלח לך קישור, ורומי, אני מזכח שזו פעם שנייה שלך בקבינט, אז אני אשמח אם כאילו תתני לי לדבר. ואני פשוט חושבת שאין לזה הצדקה, וכל אחת יכולה לעשות מה שטוב לה. בול. ודי כבר עם התגובות האלה. די, זה כל כך... חלס. 1855, כאילו. גם כל כך הרבה אנשים כבר נגעו בנושא הזה, שדי, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, גל מאוד מעשה את זה כבר. אני חייבת להוסיף משהו. אוקיי, רגע, שכל אחד יעשה מה שטוב לו. למרות הבאזר... רגע, למרות הבאזר יש לי שאלה לאן. רגע, למרות הבאזר יש לי שאלה לאן. רגע, דבר, אני רוצה לדעת מה רומי חושבת על הבומרנג ההוא. אני עדיין לא קיבלתי את הדעה שלה. אתה רוצה ממני, אייל? אני רוצה את... רומי, מה את חושבת על... זה כזה אייל כמו לילך מהרמזון. רומי, מה את חושבת על הסרטון של אייל? אני חייבת... לא על הסרטון, אני רוצה להגיד משהו... מה את חושבת על הסרטון של אייל? אני חושבת להישאל אותך הטוטלית. אז בזכות כאלה אני רוצה גם להגיד. את חושבת שמדובר בסרטון, לא יודעת, האם יש מצב שיבנה פה זום? והנושא הבא שלנו בנוגע לזוגות של סלב, דוד, קח את זה מפה. רומי ואייל. רגע, רומי, את לא יכולה לצפות לך. אייל, אני אוהבת אותך עם כל הלב שלי, אבל אתה מגיע לי לפה. אני ענקית. חכי, כי עדיין לא הייתי תראה לי במזרח חיים שלי. רגע, רומי, את לא יכולה לצפות לך תת לכל הסלב. רומי, רגע, דוד. אוקיי, ולנושא האחרון של היום... רגע, דוד, אני יודע שאתה אוהב צהוב. ברור. אז בוא ניתן לך כותרות קצת. אוקיי. בקיצור, לתוכנית הרווק שעשיתי, גברת רומי, הסעודי אישן, היא לא עברה אותו. אלם, היא לא עברה אותו. האודישן היחידי שעשיתי היה מול דוד שיושב ממש כאן. והתקבלה. אבל זה לא אותם קריטריונים. הרווק זה בגלל שלי, לא אתה. אז רגע, אם באמת היה הרווק, לא היית בוחר בה. האמת שזה יכל להתפתח, אבל לא היה מספיק... אבל אתה מגיע לזה כאן, דוד. לא מספיק פרקים. אוקיי, חברים, ולנושא האחרון היום, הפאוור קאפלס של הביצה. זוגות, הם כותבים קמפיינים, הם מנפים את הקריירה אחד של השנייה. למי אתה רומז, דוד? לא חסרות דוגמאות. קטריקס ואנג'ל, שני כוכבי רשת, שרגע לאחר שהשיקו זוגיות משותפת, הוציאו קאבר משותף והתחילו להגיע לאירועים פומביים בתשלום. טיילור מלקוב למשל, שהתחילה בעולם הוולוגים לבד, ואז טירפה גם את בן זיני כבן זוג. ופרטנר עסקי, ומאז הם מכונה משומנת. ויש גם את עומר דרור ומיכל שהשיקו זוגיות, ואז קיבלו גם קמפיין זוגי לקסטרה. לגמרי, וגם נועה ומרגי, רז ואמה, קווין ודניאלה, ועוד ועוד. אז תגידו, מה אתם אומרים? האם מדובר במקפצה או באהבה? תעלול יחצני. מגי תביבי ועומר אדם. רגע, מגי תביבי ועומר אדם היה תעלול יחצני בעינייך? בעיניי כן. אני לא יודעת אם זה באמת בא ממנה, יש כאלה שאומרים שכן ויש כאלה שאומרים שלא. אני אתן לה ליהנות מה-benefit of the doubt, אבל חד משמעית אנשים עושים את זה היום בביצה שלהם. אתה תעלול יחצני כזה? זה גם בא ביחד, אתם מבינים? יכול להיות שטיילור ובן לצורך העניין גם מאוהבים במה שקורה, באווירה, בווייבים, בכל מה שקורה. ולא בינו לבינה. אני חושבת שטיילור ובן זיני, כמו למשל נועה ומרגי, הם כן זוגות שמאוהבים, אבל כן יכול להיות שיש זוגות, או אפילו טיילנטיות בארץ, שבאמת מתחבר קצת למה שרומי אמרה, ירצו לצאת עם מישהו מוכר יותר כדי לחזק את זה. קשה מאוד לזייף את זה, אבל. רגע, אבל אתה אומר את זה. אוקיי, רגע, אז יש לי שאלה לאייל. אייל, האם אתה היית יוצא עם מישהי מפורסמת רק בשביל הכותרות? ממש לא. אני בן אדם אמיתי, ואם אני יוצא עם מישהי, זה אמור להיות קשר אמיתי. אני לא חושב שאני צריך מישהי שתרים אותי, אני חושב שאני מספיק כישרוני ויש לי כל הרבה מה לתת. רק לריב עם שמחה גואטה. שאני לא צריך את ה... תשובה יפה מאוד. אהבתי. אני חושב. חוץ מזה... בואי שנייה. אני לא הבנתי, אני רואה פה קמפיין חדש, את הגלינג גלינג גלינג, אני שומע את הדולרים נופלים. טוב, לרנים, הספיק לי להיום, אבל לפני שמסיימים, יש לנו הפתעה בשבילכם, תתרכזו רגע, כי אתם תאהבו את זה מאוד. יש לנו 5 כרטיסים לחלק לצופים שלנו, להופעה של מחמודה, ידו בכינויו. סוני! יצא לא טוב. ב-3 באוקטובר הוא יופיע בישראל יחד עם עדן בן זקן, אז אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובות למה דווקא לכם מגיע לזכות בכרטיס, ואולי תזכו לעמוד שורה ראשונה ולתלוש למחמוצה מהרגל, מי יודע. יו, גדול, כמו שעשו לסטפן. לגמרי, נתראה בתוכנית הבאה, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. חברים, תגידו ביוש. ביוש, אפשר גם כרטיס להופעה? יום, גם אני רוצה.